עוד פעם, תקשיב. אתה עכשיו דוגמה, נגיד, יוצא להפסקה, מתחיל לדבר איתה. היא אומרת משהו, ואתה שם מתחיל לתת לה תשובות. עכשיו, קח את התשובות האלה, קח אותן, שב ותבדוק, מי אמר שזה נכון במה שאני מדבר? אבל זאת אומרת... אתה אומר, כשאני מדבר? כשאתה מדבר. כן, זה הדמיות, זה מחשבות, זה כאילו... אתה תוך כדי שאתה מדבר איתה, אתה באמת זוכר שאתה מבלבל את המוח? אתה עצמך את המוח? לפעמים. נכון, לפעמים, יפה. הייתי סוכן ביטוח. הייתי יושב ומדבר, מדקלם על כל כך הרבה דברים, התנגדויות, אני אומר, אני פה, ואני נותן תשובה מפה, ואני נותן תשובה מפה, ואני יודע מה הולך לקרות, ואני רואה את עצמי מדבר. זה כאילו לא רק מדבר, זה רק מדבר לבד. אז אני מסביר עוד פעם. ועכשיו אני קורא לך גם כשאתה מרצה. מה אני אקרא לך? אני מסביר עוד פעם. תקשיב, אתה צריך לקחת, קודם כל להתחיל באמת, באמונות הכי חלשות. יש אמונה שאומרת, אני חושב שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה. זה גם אמונה. זה אמונה הכי חלשה. יש אמונה יותר חזקה שאומרת, אני רואה אותו, זה אמונה יותר חזקה. יש אמונה יותר חזקה שאומרת, אני קיים. ויש כלום. ראית שאין שום אמונה, אז אין שום שאלה. כן, אין על מה לשאול שאלה. עכשיו, אתה צריך להתחיל מהאמונות החלשות. מה זה אומר אמונות חלשות? קח את הדברים, בעיקרון אתה צריך כל היום להיות בזה. אוקיי, אבל אתה אומר איפה להתחיל, מסביר לך. קח את הדברים שיש לך ספק לגביהם, לא הדברים הפילוסופיים. תראה, פה, בדו-שיח פה, אנחנו משוחחים רק על נושאים פילוסופיים. אבל ביום-יום, תשמע את עצמך, כאילו, דבר, תנסה, תעצור רגע, תגיד לי, מה דיברתי עם הלקוח הזה? מה אמרתי לו? מה אמרתי לחבר שלי? מה אמרתי לשכן? תבדוק. מה אמרתי לו? זה נכון בכלל. עכשיו, לפני שאתה מתחיל לפקפק בחושים, אולי אני לא רואה את הקיר, אולי אני לא קיים, שזה יותר פנימי, אולי כלום. לפני זה, קודם כל לך, אני רואה את הקיר מקובל, אבל אולי אני לא מבין אותו נכון, אולי זה לא נכון, אולי זה לא אותו משמעות, אולי זה לא אותו פירוש. תזכך את עצמך בדברים הקלים יותר. תבין, אחר כך, אתה תוכל ברצינות להבין מה זה אולי אני לא רואה אותו, ואז אולי אני לא קיים, מה זה לא יודע שום דבר, מה זה... ואז אין שום שאלה באמת. עשה לי דוגמה מוחשית שיהיה בווידאו, כאילו... דוגמה. משהו. מה קנית? דוגמה. קנית היום משהו? קנית היום. כן, קנית העוגיות שלך. את העוגיות, יפה. עכשיו בוא נתקדם. תקשיב. עכשיו אני אתפוס אותך. מה אמרת עכשיו? אמרת, קנית את העוגיות שאתה אוהב אותן. תעצור, תמשום עמוק. עמוק, תמשום, תקשיב. כשאתה אמרת את העוגיות שאתה אוהב אותן, אתה אמרת את זה בצחוק, נכון? אנחנו לא מאשימים אותך שחשבת שאני אוהב אותן. זה בצחוק. אבל אתה ברצינות חשבת שאתה צריך להגיד את זה בצחוק. כי אמרת את זה. סיבכת אותי, לא. הנה, רצית דוגמה, הנה, מעכשיו דוגמה. הנה, מעכשיו דוגמה, מעכשיו. אתה אמרת עכשיו משפט, אמרת, היום קניתי את העוגיות שאתה אוהב. עכשיו, שאתה אוהב, אמרת את זה בצחוק. אבל אתה חשבת שאתה אמור לומר עכשיו דבר בצחוק. הייתה לך מחשבה, אני אגיד את זה בצחוק או לא אגיד בצחוק? אמרת, בוא נגיד בצחוק. נכון? מה, אתה לא זה? למה עשיתי ככה? כאילו, זה אוטומט. תקשיב, אני לא שאלתי למה, אני רק מסביר לך. אתה צריך להיות מפוקס תמיד, עכשיו שאמרת את זה. למה אמרת את זה? כאילו, לא בקטע של אל תגיד את זה. אתה רוצה להגיד את זה, תגיד את זה, רק תנסה להבין מאיפה זה קופץ. כי אתה חשבת בוא נוסיף הומור, נגיד. נכון. דוגמה. יפה, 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 זה נקרא אמונה. אני חשבתי שיהיה טוב יותר אם אני עכשיו אספר בדיחה. זה, קוראים לזה אמונה. אבל אמרתי, כבא לי. קוראים לזה אמונה. זה לא נכון כי בא לך, תקשיב. אם עכשיו בא לך לדפוק את הראש בשולחן, אם לדפוק את הראש בשולחן, כן. אם בא לך, אין לך ברירה. אבל... אתה אומר, לפי מה שאתה אומר, שכאילו גרד לי הראש, ואני גרד בראש, אני מאמין שמגרד לי בראש. לא, הנה, בוא ניקח דוגמה. מגרד לי הראש. איך זה עובד? אני מאמין שאני קיים. זה אמונה הכי בסיסית. אני מאמין שיש לי ראש, אמונה של חושים. ואני מאמין שהראש מגרד, שזה כבר אמונה. כאילו, זה שיש לי ראש זה בטוח. אבל אני גם מאמין שהוא מגרד. זה כאילו כבר פחות, זה פחות בטוח, אבל זה בטוח. אבל אני מאמין שאני צריך לגרד אותו. זאת כבר אמונה חיצונית. קיים, מקובל. תקשיב, קיים, לא מתווכח איתך, אתה קיים.
יש לך ראש מקובל, אפילו ראש מגרד מסכים איתך. אבל שאתה עכשיו מגרד אותו, למה אני מגרד אותו? כי אני חושב שזה טוב. לא, תתרכז, תתרכז. כי הוא יבוא מהגיעוי, הכאב, הגידור. לא, כי אני מאמין שזה לא טוב שהוא מגרד. אני לא מתווכח איתך על הקיים, אני לא מתווכח איתך על הראש, שזה כאילו כבר יותר, זה פחות, תראה, קיים זה הכי מוחשי. ראש זה פחות מוחשי, אבל מוחשי. ראש מגרד זה פחות מוחשי מקיים וראש, אבל זה מוחשי עדיין. אני אומר, אבל בסוף הפעולה היא נובעת מאני מאמין שאני קיים, אני מאמין שיש לי ראש, אני מאמין שהוא מגרד, ואני גם מאמין שאני צריך לגרד אותו. אני מאמין שיהיה יותר טוב אם אני אגרד אותו. זה החוליה החלשה. שמה, האם אני צריך לגרד אותו? אם תפצח את השאלה הזאת, יבוא לך לשאלה האם הוא בכלל מגרד, האם בכלל יש ראש, האם יש אני, והגעת לאחד. עכשיו, נעשה הפסקה. אני הולך לקחת את הווידאו, את הסשן הזה. כמו שעשית את זה לעבוד וידאים אחרים. אתה בסדר, אתה שברור.